האפליקציה הזאת עשתה לי שוויץ בראש. גם שוויץ בגוף, שוויץ בנפש. אין, הם דואגים לך להכל. אם זה כושר ספורט. וואו. אם זאת תזונה בריאה באוכל. וואו. אפילו בשינה. וואו. הערתם אותי עכשיו. וואו. עכשיו, הרבה יותר וואו לי. וואו לא, וואו לי. חדש ובלעדי ללקוחות מאוחדת. וואו, עולם שלם של כושר, תזונה, שינה ומגוון אימונים מ-10 שקלים בלבד. הורידו עכשיו את האפליקציה והצטרפו למועדון בריאות ברמה אחרת. וואו.